שתיעלם, הם אומרים והוא סוטה, מחזיק חזק בפנים. ורק כשהם הולכים, אומר נאמן, מנער את הבגדים, מרכיב את משקפיו, והדמעות זורמות עליו מעצב ובושה, ונהיה לו קצת רטוב, אז הוא פתח מטריה, והולחש לאלוהים, אם אתה קיים, תעשה לי איזה נס, ותיקח אותי מכאן, ואולי שמעו אותו, את ילד מטריה, כי יום למחרת הוא לא הופיע בכיתה.